חזרנו. האם יכול להיות שבכירים במשרד הפנים מאפשרים בנייה בלתי חוקית בצפון? חילופי מכתבים בין הפרקליטות למשרד מראים שיש מי שעושה הכל כדי לא להוציא אל הפועל צווי הריסה. כתבתם של פורת נסר ויוסי מזרחי. באזורים רבים בצפון עדיין אין תוכניות מתאר ויש אלפי מבנים ללא היתר. חלקם נבנו על קרקע חקלאית גם בתוך שמורות טבע. ועדות של משרד הפנים הן אחראיות על האכיפה. האלוף במיל יוסף מישלב הוא הממונה על אזור חיפה והצפון. היה בנייה חופשית בכל האזור. זה ידוע למוסדות, זה ידוע לממונים. והנה דוגמה לקשל באכיפה. הבית הזה בוואדי ערה שייך לעבד אגבריה. 300 מטרים רבועים שנבנו על קרקע חקלאית ללא היתר. כתב אישום מוגש לפני עשור, בשנת 2007 ניתן צו הריסה, אבל דווקא מישלב, נציג משרד הפנים, דורש כעת לא להרוס. בכיר בפרקליטות ענה למישלב כך: קיבלתי את מכתבך בו אינך מבקש כי נעכב את הריסת ביתו של עבד אגבריה. לנוכח עמדתה העקבית של המדינה ואמירותיו של בית המשפט בעניין, עיכוב ביצועו של הצו על ידי המדינה עצמה וביוזמתה יהווה פגיעה קשה בשלטון החוק ובהחלטות בית המשפט. מבינים שאין אכיפה ששווה לבן אדם ללכת ולבנות מבנה לא חוקי, מקסימום הוא יקבל קנס של 30,000 שקל. והסיוע של מישלב לא נעצר כאן. באותו מכתב טוען בכיר בפרקליטות כי במשרד הפנים עקפו סמכות בניסיון להכשיל הריסות בתים. אציין כי נמסר לנו מטעם המשטרה כי גורמים במשרד הפנים פנו אליהם ישירות בנושאים אכיפתיים מובהקים, ואנו מבקשים להבהיר כי פניות מסוג זה מהוות התערבות אסורה בסמכויות המסורות לתביעה. גורם במשרד הפנים אומר למשטרה ולפרקליטות, אל תבצעו את האכיפה שסוף כל סוף יש נכונות מצד היחידה הארצית לבצע באזור הצפון. 50 שנה ללא תכנון, לא תכננו את הכפר הזה, ואנשים, מה אתם רוצים? שלא נתחתן, שנעזוב את המדינה, שנעזוב את המולדת שלנו? בחודש הבא מתכוונים במשטרה ובפרקליטות להתחיל לאכוף את החוק ביישובים הדרוזים בקרמל. אבל מישלה בן העדה הקדים אותם ופנה למנכ״ל משרד הפנים. פעילות זו, כתב, הינה שינוי מדיניות קיצוני מהמצב הקיים מזה עשרות שנים, וצפוי שמהלך זה יציס את השטח. אבקש התערבותך להמתין עם המהלך. זה טיעון שהוא קצת מגוחך. לטעון שאכיפה תגרום לתסיסה, זה כמו להגיד, אוקיי, אני לא אכוף את החוק על גנבים, כי אני מפחד שהגנבים יתקוממו. אני אמות ראשון פה. אני. מה זה צריך להיות? מה אתה חושב? להרוס כפר? איפה אנחנו נמצאים? וכשהגוף האחראי עושה כמעט הכל כדי לא לבצע את סמכותו, מה הפלא שתופעת הבנייה הבלתי חוקית רק הולכת ומתרחבת? במשרד הפנים נמסר בתגובה, האכיפה ברכס הכרמל מתבצעת בהתאם למדיניות הוועדה לתכנון ולבנייה. עניין ואדי ערה נמצא בטיפול הפרקליטות.